העניין הזה, שלא תהיינה אי הבנות, הוא רובץ לפתחנו אנו. הגיע הזמן שאנחנו לא רק נהיה בשלטון אלא נשלוט. הגיע הזמן שנעשה שינוי יסודי במערכת המשפט, כדי שלא נמצא את עצמנו רודפים בכל פעם אחרי איזה בור חדש שמנסים לכרות לנו, אלא נמצא את עצמנו בונים ועושים את זה כפי שעשינו עד היום, על פי חוק, באופן צודק ותוך מימוש מלא של זכותנו ההיסטורית.